דברים כאלה וסיפורים כאלה, אבל אתה אף פעם לא חושב שזה יכול לקרות אצלך. זה היה נראה כמו יום שבת רגיל. קמתי בבוקר, חשבתי שיניים, התארגנתי, ואז כמובן לרדת לאכול. חשבתי שזה סתם ארוחה רגילה, כמו כל שבת. היום מסתבר בדיעבד שהאישה היא זאת שהייתה הראש מאחורי תכנון הדברים, והגבר הוא זה שהוציא את הדברים מהכוח לפועל. לא היה לנו שום מושג איך לעלות על זה. שנים שהם תכננו את זה. מעבדות, מזרקים, אין, והכל בחדרי חדרים. אף אחד לא ידע. מה שכבר עשו, היה מאוחר מדי, לא יכולנו לעשות כלום. ניסינו להרים טלפונים לחברים, אנשים שאמרו את אותו דבר, והיינו בעצות. לא מהי וידאו, ואת ההשלכות של מעשה התלבטנו אם להכניס עוד אנשים לתמונה. אך קיבלנו החלטה שעדיף לשמור אותם בהנקה ובחשיכה, לעת עתה לטובתם. לקחנו ריזיקה, לא ידענו מה יהיו ממצאי הפרויקט, ולקחנו גם בחשבון שיהיו כאלה שיפגעו מכך. קיבלנו חיזוק וידענו שזה משרת את האינטרס שלנו. נעשה כל דבר להגיע ליד. לא משנה מה יעמוד בפנינו. אמנון לוי חושף. הגשתי בגידה. כאילו כל העולם שהכי קרוב אליי, אמור לתת לי את המעטפת בטיחות, עוד בגיל הזה, הכל קרס עליי. הרגשתי כאילו אני נופל לתהום בלי תחתית. לא, אני לא מתחרטת על מה שעשינו. היינו ממוקדי מטרה, ודבקנו במטרה, ואני שמחה שהגענו אליה. אח? מה קשור עכשיו עוד אח? נורא פחדתי. אחרי שאמרו דבר כזה, אם הוא ידע לשחק כדורגל. אם הוא יצא מכוער, שמן, מוכח שמחייל ונצא בת.